מה? כל כך קל ללבוש את זה. זה הכי פשוט בעולם, למה אתה מסתבך עם זה? גדול בתורה אמר רבי עקיבא זה גדול בתורה אמר רבי עקיבא זה גדול בתורה אמר רבי עקיבא זה גדול בתורה תגידו את השמות שלכם. ורוני ואריאל סלע אורי ובועד. ואיזה סניף אתם? אנחנו שבט להבה עם מושב נחלים כבוד, חם כפיים. שים את זה בלב. להיות כפיים, נו, שישמעו אתכם כולה. אני מרגיש מטומטם, שאני מרים ידיים. תגידו לי, מה אתם מצפים שיהיה בסמינריון? יאללה, בנות, ואיזה סניף אתן? לא, אני מיכאל. תגידו לי, בנות, מה אתן מצפות שיהיה בסמינריון? שיהיה כיף, שיהיה אוכל טוב, מה עוד? שיהיה בנים, מה עוד? שלא יהיה משעמם, שיהיה חדרים טובים. שיהיה חדרים טובים. ומה עם המדריכים? מה אתם מצפים מהמדריכים? שיבואו לבקר אותנו, המדריכים של הערים. כן, שהמדריכים שלנו יבואו לנו. והמדריכים פה לא חשובים? סבבה, תודה. רבי עקיבא זה גדול בתורה יותר חזק, לא שומעים. בנות, מה אתם מצפות שיהיה בסמינריון? שיחות מעניינות. שיהיה כיף. אלה מאחוריך גם רוצות. עוד שנייה הם גם יקבלו. שיהיה נחמד, וואלה, תודה רבה לכם. אם אתה לא מי שלנו חבל, אם אתה לא מי שלנו
נשלח יד אחים לחיים שלך וקצב אתה חניך אידיאלי? לא נשיא האידיאלי? אתה חניך אידיאלי? עכשיו יש הצגה, תשמעו זה הולך לרוץ כל הסמינריון, אני רוצה אתכם כולכם מה זה? בשמיים